היי hey, בנות, מה שלומכן היום? אני מקווה שאתם שמחות להצטרף עליי לעוד סרטון, הפעם סרטון מעניין. סרטון בנושא הזרקות. אני מקבלת הרבה מאוד שאלות שנוגעות לנושא הזרקות, ויש קצת בלבול בקרב הקומיוניטי בין מה זה הזרקות בוטוקס להזרקות הילורניות, ואני רוצה לדבר על הנושא הזה היום, אז בואו נתחיל. אני מתחילה קודם כל לעשות הפרדה בין הזרקה של בוטוקס להזרקה של הילורנית. בוטוקס זה שיתוק שרירים. זהו. זה לא ממלא את הפנים, זה לא יכול למלא את השפתיים, זה רעלן. זה רעלן קטן וחמוד שזיקקו אותו במעבדה והפכו אותו לכזה שהוא יכול בדיוק איפה שמזריקים לכם, שם לשתק את השריר. איפה בדרך כלל עושים את זה? פה, בקמטים שבין הגבות. רק פה עושים כמה נקודות. לפעמים יש נשים או גם גברים שמפריע להם הקווים של המצח, הם נוטים להרים את המצח וזה כל הזמן יוצר להם המון המון קווים שם, ובעיתים יותר נדירות אני רואה שמזריקים באזור הזה. יש נשים או גברים גם שצוחקים ויש דק דק קווים מאוד עמוקים, אז מזריקים שם. מעבר לזה לא מזריקים בוטוקס בפנים למיטב ידיעתי. בוטוקס הוא בשימוש ברפואה כבר עשרות שנים. השתמשו בו וזיקקו אותו בהתחלה לצרכים רפואיים של אנשים שמזיעים המון המון המון, שיש להם בעיות הזעה קשה בידיים ובבית השחי, זה מפריע להם לחלוטין לתפקוד. זיקקו את הבוטוקס וגילו שאם מזריקים אותו באזורים מסוימים בבית השחי, נדמה לי, עד כמה שאני זוכרת שמה שקראתי, אז כן, אז זה עוזר להזעה האקססיב, המוגברת הזאת, ומקל על החיים של אנשים, כי זה בטח ובטח שלא נעים להסתובב במקום העבודה וכולי עם עיגולים ענקיים של זעה. זה גורם חוסר נוחות וממש בושה וקושי ביום יום לאנשים שיש להם את הבעיה הרפואית הזאת. משם גררו את זה לאסתטיקה, כל הדברים שבאסתטיקה איכשהו נגררו מהסנטר, מהמרכז של הרפואה. נגררו לתוך האסתטיקה ומשתמשים בזה בצורה מאוד מאוד מדוקדקת על ידי רופא שמבין מה הוא עושה ומזריק את זה באזורים מאוד מאוד ספציפיים. סליחה. עד עכשיו דיברנו על בוטוקס, אוקיי? בוטוקס הוא רעלן, הוא לא יכול למלא כלום, הוא יכול רק לשתק. עכשיו אני עוברת לסוג השני של הזרקות שיש בעשור, 15 שנה האחרונות כבר בתחום האסתטיקה והיופי. זה חומצה הילורנית. הגענו לתקופה בהיסטוריה האנושית שמצאו את מעיין הנעורים. ומעיין הנעורים הוא לא מים שזורמים מאיזה מעיין, אלא הוא משהו מאוד דומה שנקרא חומצה הילורנית. החומצה הילורנית נמצאת בתוך הראש שלנו, ועם השנים והזקנה והשינויים ההורמונליים והגופניים, היא מיוצרת פחות ופחות אצלנו בגוף, מה שמביא לכך שיש הידלדלות בנפח, מה שמביא לכך שיש נפילה של הפנים, שקעים בכל מיני אזורים, פשוט יש ספיגה, ספיגה של שומן וספיגה של חומצה הילורנית ששטה לה בין התאים ודואגת לפלמפנס, לנפיחות המתוקה הזאת שיש לנו בגיל צעיר יותר, ומביאה לכך שהפנים פתאום נוצרים שקעים פה. האזור של הלחיים הוא לא כמו שהיה פעם, הוא שטוח יותר פלט, מה שגורם בדיעבד לנפילה הזאת וכולי וכולי וכולי. אני מצטערת, מדי פעם אתם רואות את הזוועה שקורית פה, אני מתנצלת מראש שאני לא הספקתי לעשות צבע. אני ממש מתנצלת, אבל מה שכן הספקתי זה ללכת לזהבית, דרך אגב, זהבית מורוסי באור יהודה, לעשות טיפול קרטין לשיער שלי, שזה הכרחי פעם בחצי שנה, פעם בשמונה חודשים אני עושה את זה. זה מאוד עוזר לי לשמור על השיער, כמו שאר הדברים שאני עושה בשגרת הטיפוח שיער שלי. זהו, זו הייתה אנקדוטה, by the way, למה השיער שלי נראה חלק, ולמה אתם רואות את הזוועה הזאת פה. זהו, אני חוזרת לנושא של הילורנית. הילורנית זה דבר מאוד כיפי, כל עוד שהוא נעשה, כל עוד שיש לך כסף, אוקיי? המגבלה השנייה היא לבחור מי עושה לך את זה. זה בכל זאת מזרק שנכנס, כמו מזרק שנכנס לנו פה כשאנחנו צריכים לעשות בדיקות דם, או שנכנס לנו פה כשאנחנו צריכים לעשות חיסון. אז פה זה מזרק שנכנס לנו לאזור הפנים, וצריך מישהו שמכיר על בויו
את נושא הפנים, המבנה שלהם, איפה יש נימים עדינים, איפה יש כלי דם, איפה לא לדחוף את המחט ואיפה כן לדחוף אותה ואיך לדחוף אותה. ברגע שעברת את המכשול הטכני, כלומר בחרת בן אדם נכון לעבוד איתו, אז השלב הבא זה מחסום האומץ, אם יש לך אומץ לעשות את זה, כי הרבה אנשים יש להם כסף והם יודעים, החברה אמרה להם על מישהו שהוא מצוין ועדיין יש איזה מחסום לעשות את זה פעם ראשונה, זה נשמע מפחיד. יש גם כן איזה מין, כל מי שלא מעז או אין לו את התקציב לזה, אז הוא מסתכל על האחרים, אוי, אני טבעית, היא לא טבעית. בולשיט, בנות, כאילו אם מישהי מתבאסת כל יום כשהיא רואה את עצמה במראה, אז אני אומר די, די, כי הנזק הנפשי הוא לפעמים יותר גרוע, לא לאהוב את עצמך, או לא להרגיש בנוחות עם עצמך, או לא לזהור, כאילו. אם מה שמפריע לך זה בעיה של נפחים, הגעת לגיל מסוים, ומפריע לך, לכי תעשי את זה. שוב, אם יש לך תקציב, יש לך את ברכתי. כמובן, עוד פעם לעשות את זה במקום הנכון. אני כמעט, אני לא שמעתי על אנשים שנחוו, שקרה להם משהו נורא בעקבות הזרקות. ויש מיליונים כאלה ברחבי העולם, בשנה או בשנים או האחרונות, whatever, כאילו באמת, אנשים מזרקים בטירוף, אילורנית וגם בוטוקס. כל זה ששומרים על הכללים, והכללים היחידים, עכשיו אני מגיעה לכללים, הכללים היחידים, הם לא לעשות התאמנות 48 שעות אחרי, פשוט מאוד. לא לשפשף את הפנים, לא לגרום לאדמה של הפנים, לא לעשות דרמרולר, לא לעשות פילינג, לא לעשות שום דבר שיגרום לאדמומיות, לחימום ולתזוזה, במיוחד שמדובר בבוטוקס, אם הזריקו את זה, צריך לתת לזה להישאר במקום, אוקיי? עכשיו אני הולכת לספר לכם עליי, נכון אתם יודעות לדעת? אוקיי. אז קודם כל, אני מגיל 38, שזה קרוב כבר ל-11 שנה, עושה בוטוקס פה. למה? אני אספר לכם את הסיפור שלי. אני, הבעה הטבעית שלי היא כזה, עכשיו אני לא כל כך יכולה לעשות את זה, ותכף אני אראה לכם סשן של בוטוקס שעשיתי אצל הרופא שאני עושה אצלו בוטוקס, ועברו 3 שבועות, הבוטוקס כבר התקבל, זה לוקח איזה שבועיים עד שהבוטוקס עושה את פעולתו. את לא רואה את זה ביום ראשון, את לא רואה את זה ביום השני, לא... אחרי שבועיים בערך את רואה שאת פתאום מנסה לקבץ פה את הזה וזה לא עובד. או במקרה ואת עושה פה, אז את מנסה לקבץ פה ולא מתרומם לך. טוב, אז אני חוזרת לסיפור. אני בגיל 38, עשיתי את הבוטוקס בפעם הראשונה, והסיבה הייתה בגלל שהגיעו מים עד נפש. זאת אומרת, הייתה לי את הנטייה לקווי ה-11, ככה זה נקרא. באנגלית קוראים לזה קרו, כי זה כמו רגל של עורב, כאילו קרו ליין. וגם קמטי 11 זה גם שם, בגלל שהם תמיד פה מופיעים בזוג חמוד כזה. מי שיש לו את זה יודע, זה, אם יש שמש, את מקבצת את הגבות. אם את רוצה לקרוא משהו ולהתרכז, את מקבצת את הגבות. אם את עייפה, את מקבצת את הגבות. אם את מנסה להתרכז במשהו שאומרו לך, את מקבצת את הגבות. רוב הזמן את נראית כאוס. כאוסה. סליחה שאני צוחקת, פשוט כאילו... אני נראית כאוסה, כאילו, אני נראית כאוסה, אני, עכשיו, זה היה המצב שבגיל 38, מישהי שאני, אני עובדת בשירות לקוחות, בתחום מחשוב, אני נותנת תמיכה בנושא של IT וכולי, ומישהי מסבירה לי את הבעיה שלה, ואתם יודעות איך זה בעיות של מחשבים, והאישה אני מגיעה לנסערת, וההארד דיסק, והיא לא מוצאת את הפיילים שנעלמו לה בתוך התיקייה, שהיא שמה על הדסטופ, והכל כזה, ואני כזה מנסה להתרכז, להבין מתוך מה שהיא אומרת, מה, איך, מה קרה שם ואיך אני עוזרת לה. בזמן שאני מנסה להתרכז, היא פתאום עוצרת ומסתכלת עליו ואומרת לי, אלינור, את כועסת עליי? עכשיו, אני עכשיו צוחקת, אבל באותו רגע זה היה מאוד לא נעים. מאוד לא נעים. והבנתי שההתרכזות שלי והקמטים האלה מעבירים איזושהי תחושה ללקוחות שלי, לאנשים שרוצים ממני תמיכה, שאני כועסת עליהם, שהם מפריעים לי, שמשהו לא נעים לי בשיח איתם. וזה בעייתי. זה בעייתי הרבה יותר מרמה האסתטית, זה כבר באמת בעייתי ברמה של אחר כך אנשים מגיבים לא טוב ומתחיל איזושהי דינמיקה לא טובה. מלכתחילה אפשר פשוט למנוע את זה על ידי זה שגם כשאני מאוד מאוד מתרכזת עכשיו, כמו שאתם רואות, שום דבר לא זז. אז אני פתרתי את זה ככה ומאז אני ממשיכה, ואפשר לומר שפעם בחצי שנה, פעם ב8 חודשים, משהו כזה, אני כבר מרגישה שזה נעלם לגמרי ומתחיל לחזור ה...
המבט הטרוד הזה, והקצת כעוס הזה, והקצת לא חינני הזה, ואני מטפלת בזה. וזהו, ככה כבר קרוב ל-11 שנה. זה הנושא של ההזרקות אצלי. אני עכשיו שמה לכם קליפ קטן של החוויה של איך שזה נראה. אתם מוזמנות לצפות, ואנחנו נפגש אחרי. את מתחילה לצלם? כן, זה מצלם, בואי תעשי לי הבאות. טוב, אז היי בנות, זהו, אנחנו נמצאים בקליניקה של דוקטור קפלן, חיים קפלן. אם יש מישהו שאני אשים את פניי בידיו, זה הבן אדם הזה, בואי תצלמי אותו. חיים קפלן בכבודו בעצמו. אז אנחנו הולכים לעשות היום בוטוקס בין הגבות, מאחר ואם אני אמשיך כמו שאני עכשיו, אז מה שיקרה זה שאני אראה מאוד מאוד זעופה כל הזמן. אז אנחנו פשוט שמים פה קצת בוטוקס, משתק את השריר ופותח לי, שככה גם שאני ממש ממש מרוכזת או לא יודעת מה, עייפה או כיוסה, זה לא קורה. מה אני יודעת? חמודה. אוקיי, אז אנחנו מתחילים את התהליך. There we go, לנשום עמוק. לנשום עמוק. מלא, הצילו. כל כאב עובר, יש דברים גרועים יותר. זה כלום, אני לא. זה פשוט כלום. אבל בינתיים זה לא כואב. נשום עמוק. זה לא כואב. נשום עמוק. למלא את הבטן באוויר. ייי! האמת, מה זה מינימום מינימום דקירה, כמעט לא רגיש לי כלום, אני סתם פשוט מפונקת. טוב, אז כמו שראיתם, החוויה היא מאוד קצרה, מאוד פשוטה, ואפשר להיפטר ממשהו שהוא מלווה אותנו והוא לא נעים, והוא יכול להשפיע באמת בממד חברתי גם כן, מעבר לאסתטי. זה הסיפור של הזרקות, נורא נורא פשוט. אם יש לכם עוד שאלות, יכולות לכתוב לי את זה למטה בקומנטס. ואני פה לכל עניין ועניין, שולחת לכם נשיקה גדולה ומקווה שיהיה לכם שבוע מקסים. ביי.